שלום, לאחר שאנחנו יודעים שבן אדם משלם מראש על מוצר ויקבל את המוצר גם המחיר יעלה, זה בעיה של ריבית וצריך אחד מהתארים, זה הכל טוב, כמובן, אם המחיר יעלה, הוא ייתן לו את המוצר הזה במחיר והכסף שנתן לו היום. אבל אם הוא אומר לו, תשמע, אם המחיר יעלה, אני יבקש ממך תוספת כסף, ודאי שאין פה שום ריבית, נכון שיש פה הלוואה, אני נתת לך היום כסף, קבל למוצר בעוד חודשיים, אבל בעוד חודשיים תיתן אותו כפי המחיר החדש שיהיה בעוד חודשיים. זאת אומרת, אם המחיר יעלה, תבקש ממנו תוספת של כסף, אז ודאי זה לא ריבית. ולפעמים הדבר הזה זה פתרון מאוד יפה. בן אדם מגיע לאיזה מקום חילוני, הוא קונה בחנות, והמוכר אומר לו, תשמע, שלם את כל הכסף, ואני אביא לך את הסחורה בעוד חודשיים. ואין לו אחד מהיתרים שדיברנו, זה לא נמצא לו בחנות, וזה לא ניתן להשיג סחורה במקום אחר, והבן אדם הזה לא יודע מה לעשות. הרי אני חייב לתת לו את הכסף, ורק הוא מוכר את המוצר הזה, והוא חילוני, לא מבין מה זה היתר עסקה, שיכול לעזור לנו בעצם לפתור את הבעיה, כמו שנראה בהמשך השיעורים בנושא של היתר עסקה, והוא גם לא יודע מה זה יש לו, לא יודע מה אתה רוצה ממנו. אז בעצם מה אתה עושה? הפתרון שעכשיו אנחנו מדברים זה פתרון הכי טוב. אתה אומר לו, בוא תשמע, קח כסף, בוא נסגור על אותו מוצר שאני קונה אצלך, והיום זה עולה 7,000 שקלים, קח 7,000 שקלים, תביא לי את המוצר כשיגיע אליך בעוד חודשיים, שלוש. אבל אני אומר לך ומתחייב לך, שאם המוצר יעלה עד אז, אין הרבה סיכויים שיעלה. אבל אם יעלה, אני אשלים לך את עליית מחיר. ואז פתרת את הבעיה של ריבית. נכון שיש פה הלוואה, אתה נותן לו כסף מראש, ואת אומר לו, אם יהיה עליית מחיר, אני אשלים לך עוד כמה שיעלה, אז פתרת את הבעיה. הרבה מאוד פעמים בן אדם הולך לתחנות, קונה איזה בגד מסוים, וחסר לו כמה פריטים של הבגד או של המוצר, אז אומר לו, אוקיי, מתי מגיע המוצר? בעוד שבועיים, אבל אתה רוצה את כל הכסף, קח את הכסף. אם יתייקר בינתיים המחיר, אני אשלים לך להתייקרות. כמה סיכויים יש כבר שיתייקר? כמעט אפס. ואם יתייקר משהו קטן, אז בן אדם אומר, תשמע, שלא יהיה בעיה של ריבית. אז בסדר, הוא לא מבין הלכות, אני לא יכול לעשות איתו יותר עם אחרים, אז בעצם זה היתר שאני עושה איתו, אז בעצם זה גם פתרון מאוד יפה שעובר בהרבה מאוד מקומות. עכשיו נתקדם. דיברנו שבן אדם נותן כסף מראש, מקבל את המוצר לאחר הזמן, הישנו בעיה של ריבית. מה פירוש שהוא נותן כסף מראש? אם הוא נותן כסף במזומן ומקבל את המוצר לאחר מכן, אנחנו מבינים שיש פה הלוואה, קיבל כסף מראש. מה קורה אם הוא נותן לו צ'ק? צ'ק דחוי או צ'ק מזומן. אם זה מזומן, זה כמו כסף מזומן. והוא יקבל את המוצר בעוד חודשיים. יש פה שוב פעם הלוואה. אבל אם הוא ייתן לו צ'ק דחוי לשלושה חודשים, והמוצר כבר מגיע בעוד חודשיים, אז יוצא שאין פה שום הלוואה שהוא נותן. הפוך. הכסף יהפוך להיות מזומן רק בעוד כמה חודשים. אז אין פה בכלל תשלום הראש, אז זה בכלל לא קשור לסוגיה שלנו. אם הוא משלם עם צ'ק דחוי. מה קורה אם הצ'ק הוא דחוי רק לשבוע, ואת המוצר יקבל בעוד חודשיים, אז יש לנו בעיה, כי בעוד שבוע אתה מקבל כסף, והמוצר יהיה בעוד חודשיים. אבל אם הצ'ק דחוי לאזור של המוצר אמור להגיע, הוא לא יודע גם בדיוק מתי זה מגיע, אבל פלוס מינוס באזור שהמוצר אמור להגיע, לא נקרא ששילמת מראש. רק אם אתה נותן צ'ק מזומן, או צ'ק לעוד שבוע, והמוצר יגיע רק בעוד חודשיים, אז יש פה ודאי תשלום מראש. מה קורה, מה שהיום מאוד נהוג, שבן אדם משלם בכרטיס אשראי. הוא קנה מקרר, הוא מתחייב לו למחיר, והמקרר יגיע בעוד חודשיים, והוא מעביר כרטיס אשראי. או המקרר יגיע בעוד שבועיים, והוא נותן לו בכרטיס אשראי. כאשר כרטיס אשראי מצד אחד, ירד לו מהחשבון שלו רק בסוף החודש, אז הוא עדיין לא שילם את הכסף. מצד שני, המקרר כבר הגיע לפני זה. האם זה נקרא תשלום הראש? אולי לא, כי לא שילמת את הכסף עדיין לחברת אשראי. התשובה היא, בדרך שמתנהלת חברת אשראי פה בארץ ישראל, בחצי שנה, בשנה האחרונה, שהשתנו הדברים, שבן אדם מעביר כרטיס אשראי, תוך יום החברה שהנפיקה לך את הכרטיס, מעבירה את הכסף לחברה המקבילה. המוכר, אם הוא רוצה, יכול לקבל את הכסף אליו. אם הוא כן מקבל או לא מקבל, זה לפי ההסכם שיש לו עם החברה איך שהוא רוצה. אבל מבחינתי, הכסף יצא מהחברה שלי אליך. נכון שלי יש הסכם מהחברה שלי שאני אתן לה את הכסף בסוף החודש. אבל אם בן אדם מוכר לו מוצר ואני אומר לו, אוקיי, אני אבקש מהחבר שלי שיעביר כסף לאיפה, הוא אומר לו, תעביר את זה למקום זה וזה, ואני העברתי לשם כמו ששילמתי לו, מדין ערב. ולכן, אם אני מעביר לו כרטיס אשראי, והחברת אשראי שלי מעבירה תוך יום את הכסף לחברה המקבילה שלו, אז נגמר העניין, זה שיש לי הסכם עם החברת אשראי שלי שאני אתן לה את זה לאחר מכן, זה לא משנה, אבל אני מבחינתי שלחתי מישהו שישלם לך עכשיו, ואת המוצר אני אקבל בעוד חודשיים, אז זה גם כן נקרא תשלום הראש, יצטרכו להגיע לאחד מהתארים של תשלום הראש שדיברנו בעבר. מה קורה בן אדם שלם רק תשלום חלקי?
אז תלוי. אם הוא שילם 10%, 15%, זה לא נקרא תשלום הראש, זה רק דמי רצינות. מה פה דמי רצינות? בן אדם רציני שגומר עסקה. אבל אם הוא כבר שילם 50%, 60%, ודאי צריך להגיע לטרם של תשלום הראש, באופן רגיל. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.